שלום לדוקטור אילנה קופמן מהאוניברסיטה הפתוחה. שלום וברכה. אני פונה אלייך אחרי שקראתי מאמר מרתק ומעניין בנושא טיוטות למגילת האוטונומיה של האזרחים הערבים פה בישראל. ואני חייב להגיד שמצד אחד זה מדאיג אותי, מצד שני זה דווקא אפילו מפיח תקווה מסוימת. חברה ישראלית קצת יותר מאוחדת, ורציתי לשמוע איך לדעתך מדינת ישראל, איזה מצע בעצם יכול להיות חשוב, טוב, נכון, בבעיית האזרחים הערבים בישראל. אולי תציגי קודם את הבעיה ואחר כך את הפתרון, אם יש. הבעיה היא שהאזרחים הערבים בישראל לא ממש מוצאים את מקומם כאזרחים שווים בקולקטיב הציבורי ששמו מדינת ישראל. הם מרגישים כקבוצה חריגה, כקבוצה חורגת, כקבוצה שלא ברור מה מעמדה ביחס לרוב היהודי, כקבוצה שכל הזמן מזכירים לה שהיא לא שייכת, ובתוקף זה היא גם מופלט. וההרגשה הזאת יש לה ביסוס אובייקטיבי? בוודאי. המדינה בעצמה חוזרת השכם והערב על כך ש האזרחים הערבים לא מקבלים את החלק השווה בחלוקת המשאבים הציבוריים. לדוגמה? בכל מה שנוגע לרמת השירותים הציבוריים, איכות החיים, רמת החיים, תקציבים בחינוך, בתשתיות, הם כולם פחותים. רגע, אבל אני קצת לא מבין איך זה נעשה. נניח שיש ראש עירייה של יישוב ערבי או עיר ערבית, מה, משרד הפנים לא נותן תקציב שווה כמו לעיר שרובה יהודית? זה נושא מאוד מאוד מורכב, והשורה התחתונה היא כן. היא כן שמה? שיש הבדל? יש הבדל. אחת הטענות המרכזיות של משרד הפנים כלפי הרשויות המקומיות הערביות, וזו טענה צודק, או מוצדקת, או נתמכת על ידי נתונים אמפיריים, שהרשויות המקומיות הערביות אינן עושות את תפקידן כיאות, זאת אומרת, הן אינן גובות את המיסים המקומיים, ההיטלים השונים מהתושבים, ואם התקציבים בנויים כך שמשרד הפנים הוא רק משלים למה שגובה הרשות המקומית, אם הרשות המקומית גובה מעט, אז כך גם משרד הפנים מעניק מעט. אבל זה נכון רק אם מסתכלים בצורה נקודתית. אם מסתכלים יותר לעומק, אז הרשויות המקומיות הערביות, שיש להן בעיות ניהוליות קשות למדי, הן גם רשויות מאוד עניות, ואז הן לא יכולות לגבות. למה הן עניות? כי האוכלוסייה ענייה? האוכלוסייה ענייה. מה קורה במועצה מקומית יהודית שהאוכלוסייה ענייה? מה עושה משרד הפנים? הוא נוהג באותה צורה? אז יש כל מיני דרכים לעקוף את העוני של רשות מקומית יהודית, והדרכים האלה אינן פתוחות בפני רשויות מקומיות ערביות. יש עוד גופים שונים שמשלימים הכנסות. אם נזכיר רק אחד מהם, למשל, הסוכנות היהודית. אבל הסוכנות היהודית היא לכאורה לא גוף של המדינה. זה גוף וולונטרי, שזה לגיטימי. שכאילו גם הם, אם היה להם גוף וולונטרי. טוב, אז זאת השאלה, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לחפש תירוצים, או אנחנו רוצים להסתכל על המציאות ועל התוצאה שלה? Okay. כמובן שהאוכלוסייה הערבית, אין לה את אותם מקורות, זה הדבר ראשון. שנית, גם אם אילו היו מגייסים אותם, אז היו טוענים שהכספים האלה הם כספים חתרניים. Mm-hmm.
ואיך, מה קורה באמת, אמרת, ציינת גם את מערכת החינוך. איפה יש, איפה את מבחין, איפה את יכולה להצביע על באמת אפליה לרעה? שוב, האפליה היא לא אפליה ישירה, אלא היא אפליה בתוצאה. והיא נובעת מכך שמלכתחילה המשאבים באוכלוסייה הערבית וברשויות המקומיות הם קטנים יותר. החינוך, למשל, החינוך הגבוה, זאת אומרת, בית הספר התיכון, הוא כידוע באחריותה של הרשות המקומית. בתי הספר ברשויות הערביות הם צריכים להיבנות מחוץ למרכז של הכפר. אין להם מספיק שטחים, אין להם מספיק משאבים כדי לענות על הגידול באוכלוסייה. וכתוצאה מזה, מה שמעניקים בתי הספר היא בדרך כלל ברמה יותר נמוכה. יש כמובן יוצאים מן הכלל, אבל זאת התוצאה. זאת בעצם הסיבה שיש איזו תחושה שהם מחוץ לקונצנזוס היהודי, והם לא חלק של שווה בין שווים, ואז בעצם את טוענת שזאת התשתית שיצרה הצהרות או טיוטות למגילת האוטונומיה? בגדול כן, אבל הערבים הם מחוץ לקונסנסוס, משום שהם לא יכולים להיות ציונים. קודם כל הם לא יהודים, ומכאן שהם לא נכללים בהגדרה של הקולקטיב. כל עוד המדינה מגדירה את עצמה בראש ובראשונה כהגשמת החזון של הקולקטיב היהודי, ולא מכלילה בחזון הזה גם את האזרחים שאינם יהודים, אז כבר מראש הם בחוץ. אז זאת אומרת, גם אם יהיה רצון כנה ואמיתי להטיב למועצות מקומיות ולמערכת חינוך ערבית, כפי שיש רצון להטיב עם מועצות מקומיות יהודיות, זה עדיין לא יפתור את הבעיה. זה יפתור חצי מהבעיה, משום שהבהתליה, החוסר סביבות הרצון של האוכלוסייה הערבית בישראל, נובעת קודם כל מהרגשה שהם לא נחשבים כאזרחים שווים. עכשיו, מעבר לכך, יש את הבעיה באמת של הזהות הלאומית ומקומה של התרבות הערבית במרחב הציבורי. והמקום הזה לגמרי לא מקבל לגיטימציה. מה זאת אומרת לא מקבל לגיטימציה? למשל, בוא ניקח במדיה, בטלוויזיה. הערבים אינם נוכחים, מקובלים ולא מקדישים לנוכחות שלהם מקום במרחב הציבורי. הם עולים לדיון במרחב הציבורי אך ורק בהקשר אחד, ההקשר הביטחוני, או בהקשר שלילי של פלילים. מקומה של התרבות הערבית, של השפה הערבית, אין לה בכלל הכרה כדבר טוב, לגיטימי, ראוי. אבל זה אפשרי במדינה שהיא רובה אוכלוסייה דוברת עברית, לתת לגיטימיות לשפה נוספת במרחב הציבורי? זה נראה לי בלתי מעשי. זאת אומרת, כל מדינה, עכשיו נניח שיש לנו רצון טוב, כנה, אמיתי, עמוק, אבל יש איזה מין הכרעות שאתה צריך להכריע אותם, מה יהיה השפה, ואי אפשר להכריע במרחב הציבורי באופן מעשי על שתי שפות. קודם כל, זה לא נכון. זאת אומרת, המרחב הציבורי יכול להיות מחולק בדרכים אין ספור. קודם כל, העובדה היא ש-20% מהאוכלוסייה הם ערבים. עכשיו, 20% זה לא מספר זניח, זה מספר גדול מאוד. אז מה נעשה? נניח יש ערוץ טלוויזיה, מבחינה כלכלית אפשר אחד, שהוא יהיה ציבורי. אז
אני לא מצליח לראות משהו תיאורטי, השדרן ידבר עברית וערבית, מה לעשות? אני לא באה לתת פתרונות קונקרטיים, אבל קודם כל, עוד לפני שמגיעים לעניין של באיזה שפה ידבר השדרן, קודם כל, הנוכחות של הערבים בארץ צריכה להיות מוצגת בפני הציבור. היא לא מוצגת, היא מוסתרת. וכאשר היא מוצגת, היא מוצגת אך ורק בהקשר שלילי. מדוע שלא יהיה מראיין שדרן ערבי, אפילו בעברית? אבל אין דבר כזה. יש, אבל זה חריג. יש את הזוהר בעלול. איפה הזוהר בעלול? הוא איננו. איננו כרגע, אבל נניח, ראיתי תוכנית בידור שיש שם ערבי, ובאח הגדול יש ערבייה, אז זה טיפין-טיפין, אבל... לא, אז זה בדיוק, זה סוג של טיפין-טיפין של הכללה בשוליים, לא בנושאים הרציניים, לא בנושאים הכבדים, לא בנושאים שהם בראש, זאת אומרת, בעד סדר היום... אז נניח שיש לנו באמת רצון אמיתי וכנה, ואנחנו גם נרגיש שאנחנו שווים בין שווים, ואז באופן טבעי, אם אנחנו נרגיש כך, אז גם יהיה ייצוג טבעי לאחוז באוכלוסייה שלהם. זה יפתור את הבעיה? זה יקדם את הבעיה. יקדם את פתרון הבעיה. יקדם את פתרון הבעיה. עכשיו, פתרון, בדברים האלה אין פתרון למעט התקדמות לעבר כיוון מסוים שמתחשב לא רק ברצון הקולקטיבי של הציבור היהודי, אלא גם מביא לפחות לדיון ומעלה והתחשבות מסוימת ברצון הקולקטיבי של הציבור האחר. ובמצב הנוכחי שכרגע ככה אני מרגיש, ואני מבין שגם את חשה בזה, שאין את הרצון הזה מצד הציבור הרוב היהודי, ואני פשוט לא מכיר כל כך את הרצון של הציבור הערבי, האם הוא באמת רוצה לקבל את הקולקטיב היהודי, לפחות מבחינה תרבותית, לא ציונית אבל תרבותית, האם המצב הזה שאין את הרצון הזה, לאן הוא יוביל אותנו? יש לי פה איזה חשש שפתאום זה כמעט לא מאות, 20% או אפילו 25% בכיתות א' נרשימו למגזר הערבי. כאילו, מה, תהיה לנו אוכלוסייה שלאט לאט תצבור עוינות, שאנחנו בעצם מטפחים אותה לפי איך שאת מציגה, כאילו, אז מה, זה יהיה לנו איזה מין פיצוץ פנים. נכון מאוד, וזה הולך בכיוון הזה לצערי הרב, במקום בכיוון ההפוך. ראה את האג'נדה המרכזית של ישראל ביתנו, שזכתה לתמיכה רבה בבחירות האחרונות, והוא לצמצם את הייצוג של האוכלוסייה הערבית בכנסת, לצמצם בכלל, אם החזון הזה יתגשם, לצמצם את היכולת של אותם אלה שנרשמים לכיתה א' במגזר הערבי שהזכרת, שבכלל לא תהיה להם זכות הצבעה בעתיד. את חושבת שזה יהיה נכון להציע פתרון שבכלל לא תהיה מגזריות בחינוך, אלא יהיה מערכת חינוך ממלכתית אחת, ומבוססת על תוכנית ליבה, ולאט לאט דווקא לנסות לחבר בין הנפרדים, ולתת איזה מין, כמובן שכל קהילה תחנך לתרבות שלה, אבל שזה תהיה תחת מערכת אחת. השאלה הזאת היא שאלה חשובה, אבל היא לא רלוונטית לדיון הספציפי הזה, משום שכרגע החינוך בערבית הוא תחת החינוך הממלכתי היהודי, והם לומדים אותו דבר. אין הבדל. לא, יש שם תוכניות לימוד. השאלה הזאת רלוונטית לשאלה כלפי המגזר החרדי בישראל. אני אגיד לך, אני פגשתי את שרת החינוך לשעבר, יולי תמיר, וראיתי שיש תוכניות לימוד במערכת החינוך הערבית ללאומיות פלסטינית. עכשיו, זה קצת מפריע לי, זה מפריע לי ומדאיג אותי במצב הנוכחי. כלומר, אתה בעצם מחנך 25% מילדי ישראל לחיבור
רגשי לעם פלסטיני, כאשר אתה תחת מדיניות ישראלית, שבעצם כובשת במצב של כיבוש של אותו עם פלסטיני. אז טבעי שתהיה עוינות בקרב האנשים המחוברים לעם הפלסטיני. נכון, אבל עם חינוך אתה לא יכול לשנות את המציאות. אתה לא תגיד על משהו שהוא לבן כשהוא שחור בעיניים. לא, אז לא... לפחות אני אחנך ללאומיות ישראלית ולא ללאומיות פלסטינית. הבעיה היא שאתה, את היהודים אתה לא מחנך ללאומיות ישראלית. ואת חושבת שזה חשוב? יהודית. את חושבת שזה חשוב לחנך ללאומיות ישראלית? תשמע, החזון של מדינה ישראלית, אם היה לו איזשהו סיכוי, בוא נאמר בתחילת הדרך של הקמת המדינה, אז הוא פשוט הלך והתרחק ממנה. המדינה הישראלית היא מאיתנו והלאה. אנחנו מדינה יהודית, אנחנו לא מדינה ישראלית. או הפירוש של המדינה ישראלית בעיני הרוב היהודי זה מדינה יהודית. אז בעצם את אומרת שאין פתרון, כי התשתית היא כמדינה יהודית, לא יכולה לתת פתרון תיאורטי אפילו, כשיש מיעוט, רבע מהאוכלוסייה היא עם לאום פלסטיני. יש פתרון תיאורטי, שקוראים לו מדינה רב תרבותית. זאת אומרת, מדינה שמראש מצהירה על עצמה כלא מזדהה אך ורק עם תרבות אחת. יש מדינות כאלה. את מתנסחת רב תרבותית ולא רב לאומית. או רב לאומית. זה גם רב לאומית? כי זה בעיה רב לאומיות. רב לאומיות יכולה ליצור מצב של דרישה לאוטונומיה, ומה שקרה ביוגוסלביה יכול לקרות אצלנו. יכול לקרות, אבל גם יכול לקרות אצלנו מה שקרה בספרד. שמה? שמדינות, קבוצות, שבמקרה זה אזורים, קיבלו אוטונומיה. ספרד מדינה משגשגת. אז זה לא אומר שאין כאלה שעדיין לא מרוצים שם, כמו הקטלונים שרוצים עצמאות, או חלק קטן מאוד מהבסקים שעדיין נלחמים ואפילו באמצעים אלימים כדי להשיג עצמאות, אבל הרוב הגדול של הקבוצות בספרד שאינם מרוצות, שלא היו מרוצות מהשלטון הפרנקואיסטי הקופה של המרכזי, קיבלו אוטונומיה והמדינה שגשגה. טוב, אני חושב שהבנתי את משנתך, אני קצת נשארתי מודאג, האמת, ואני חושב שאם אני מבין נכון, זה צריך קודם כל, ההתחלה של סיכוי לפתרון זה קודם כל שיהיה רצון. אמיתי וכנה לפתרון, והוא כרגע לא נמצא. אני צודק? אני חושבת שהדבר החשוב ביותר הוא מצד קבוצת הרוב כרגע, שהיא הקבוצה החזקה ושהיא מחזיקה בידה את כל המשאבים, להכיר בזה שהיא יכולה לשחרר קצת מהשליטה ומההגמוניה שלה לטובת סביעות רצון של המיעוט, שבסך הכל הוא חלש, ואין צורך להציג אותו כחזק מבין השניים. אוקיי, אז תודה רבה לדוקטור אילנה קופמן, ונעמה לי השיחה. שיהיה יום טוב. גם לך. תודה רבה. שלום, שלום.